אני בחרתי כל מיני דברים ממש ממש מיוחדים היום ברחבי התקופות האסלאמיות ואנחנו ככה נטעם אותם. שושלת האומיית זו השושלת המוסלמית הראשונה, היא מתחילה... לא שומעים. את יכולה להוציא את הרחבה? לא, אני ממש לא רוצה להחזיק אותה. אני אעמוד פה, בסדר? עכשיו כן. השושלת האומיית היא השושלת המוסלמית הראשונה, ואפילו החליף הראשון שלה קיבל את התמיכה בו בכנסיית הקבר בירושלים. לא בשום מקום אחר ברחבי העולם, פה, בירושלים ובכנסיית הקבר. זה דבר מעניין. זה לא אני דואגת לאור. זה בסדר עם כולם שיהיה חוות האור? כן, כן. שומעים אותי בחושך? כן, כן. בזמן התקופה האומיית מגיע לפה עולה רגל נוצרי, באמת בשם ארטוף, סביב שנת 680, כ-20 שנה אחרי התחלת התקופה האומיית, והוא מספר כל מיני דברים, ועל ירושלים הוא מספר שיש לה חומות, והוא מספר על השערים שלה, זאת המפה מתוך הפרסום של החיבור שיצא, הוא מספר על מסגד ל-3,000 מתפללים שעשוי מעץ, וזה בעצם המסגד הראשון בירושלים, והוא מספר על שוק הראי שהתקיים בספטמבר ופורק בסוף החודש. החליף החמישי בשושלת האומיית בונה את כיפת הסלע. הוא בונה מבנה שדומה לכנסיית הקטיסמה מדרום ירושלים בדרך באזור מר אליאס, ממש קרוב למר אליאס. הוא מחכה אותו. הוא מחכה במבנה המתומד בתוך המתומד. היו עד כמה כנסיות כאלה שמתומנות. שבעצם מדברות הרפאים.
בתחתית קטע הדיו החרוטים שלושה פסוקי שירה, נכונים על המשפחה, ובשירה עומד קטע מתן שירה. והממצא הזה ממש צמוד בזמן לזמן מותו של המשורר. זאת אומרת, התחלת המאה ה-11, 50 השנים הראשונות של המאה ה-11, זאת אומרת, ילכו בירושלים על בתי השיר האלה, ואו בירושלים או במקום אחר, זה עדיין לא ברור. נוצרה הקסת הזאת שעושה פרפרזה על בתי השיר של המשורר. בבית השימה האחרון נזכר חס המלכות של מלכת שבא. וחס המלכות של מלכת שבא עצמו חרוט כאן בחלק השלישי של הכסת שאני מראה. וזהו מקרה יחידאי של חפץ מארץ ישראל שבו מוזכרת מלכת שבא והכסת. בסיפורי הלווים המוסלמים המתואר כיסאה של מלכת שבא כעשוי זהב, אבני עודם ואבני ברקת ירוקות. ובו היה עשוי, בגבו היה עשוי עם שיבוץ אבני חן בצבעים שונים. בתיאור של כל רגע של כס המלכות בסיפורי הנביאים נזכר שכל רגל עשויה אבן אחרת, רגל אחד מרים עודם, רגל אחד מרים עודם, ירוקה רגל מרים ברקת ורגל יעלו עודם. וכל כס מלכותה של מלכת שבא היה 80 אמה. כסת הדיו הזאת יכלה להיות של אחד המלומדים שהיה בחוגי המלומדים שאנחנו שומעים עליהם מאבן אל ערבי, חוגי למידה שהיו של מוסלמים בירושלים באיזה מידה. כשאנחנו מדברים על ירושלים, בירושלים, זה היה תקרה בתקופה, זה לא שום דבר אחר לא היה שייך לירושלים אז. אני עוברת לתקופה אחרת, לתקופה שאנחנו שומעים על לוחמים על העיר, מוסלמים מול צלבנים. יש לנו ראש חץ מוסלמי, השתמשו בו במלחמה מול הצלבנים, נמצא בחפירות ממילא. אבל בעצם יש לנו בעיה, וראשי החצים הללו יכולים להיות או של המוסלמים או של הצלבנים, וזה קשה להתחיל לפעמים, והתקופה הספציפית הזאת של האיומים. נמצא ראש התחנית, חלק מברזל, זה החלק היחיד ששרד, למרות העץ לא שרד כמובן את החורפים של ירושלים, חנית איובית, היה 13, מקבר של לוחם, בבית הקברות של ממילא נמצאה. יש גם פרסות של סוסים מאותו מקום. גם פרסות מזרחיות, מקומיות, נעשו כאן, אולי אפילו בירושלים, וגם פרסות שנעשו באירופה, שהובאו על ידי הצלבנים. האם זה עדות לקרבות? האם זה עדות לחיים משותפים בעיר ירושלים? זה לא ברור, אבל יש לנו את שני הייצוגים של הפרסות המזרחיות והפרסות האירופיות. יש לנו את ירושלים הצלבנית כאן במפות. אני מראה את זה כי אני מראה לכם בעצם שכאן יש לנו את הר הבית עם המבנים המוסלמיים שנבנו על ידי המוסלמים, כיפת הסלע, מסגד אל-אקצא שגם נבנה בתקופה הרומאית, ובימי הצלבנים הפכו להיות מבנים צלבניים שהשתמשו במבנים, לא עשו בהם יותר מדי שינויים, שינויים קוסמטיים כאלה ואחרים, שינויים את השיר כמובן, שמו אותם במוחות שלהם בתור החלק שלהם, זה כמובן לא היה מוסלמי, היו כאן נוצרים בירושלים, עד 1187 שסלאח א-דין מצליח בקרב... רציתי להגיד אנג'לות, תודה על העזרה. וכאן פרט ממפה אחרת, שוב, שמראה את ירושלים הצלבנית. וכאן יש לנו מידע על אוסאמה בן מונקיף, שהיה אביר מוסלמי. זה הספר של קורות חייו, שפורסם, תורגם על ידי אלעד מבוך. הוא חי כמעט 100 שנה, והוא גם ביקר בירושלים. ביקר ב-1138, והיה בכיפת הסלע ובהר הבית, והוא מספר על בניין כיפת השלשלת. זהו בית, ככה סיפרו לו, שהבית הזה שיש בו נרות ווילאות, כי כאן היו וילונות מסביב שסגרו את הקירות של כיפת השלשלת שמופיעה לפני כיפת הסלע בצד המזרחי שלו. זהו בית שבזמן בני ישראל הייתה בו שלשלת.
כשהיה סכסוך בין שניים מבני ישראל, ואחד מהם היה חייב בשבוע, היו השניים נכנסים אל הבית הזה ועומדים תחת השרשרת. הנתבע היה נשבע על חפותו נגד טענת התובע, ואחר כך היה מושיט את ידו. אם היה דובר אמת, היה מצליח לתפוס את השרשרת, ואם היה דובר שקר, הייתה השרשרת מעבר להישג ידו, ולא היה מגיע אליה. והוא מספר בסוף. לא ראיתי את הסיפור הזה כתוב, ולא הביאתיו, אלא כמות ששמעתי אותו. הוא שמע מאנשים בירושלים, והוא רשם את זה בספרו. כאן אנחנו עוברים לתקופה אחרת, למאה ה-13, 1244, ויש לנו פמות שהגיע ממזרח טורקיה, ממרדין, אל מזרח טורקיה של היום. הגיע כמתנה למסגד אל-אקצא, נמצא עד היום באל-אקצא, במוזיאון. הוא מזכיר את נג'ר מדין רזי ואת אביו שנפטר כבר, אורטור קרסדלן, ומפאר את שניהם. הפמות הזה מתאר מבנה ארכיטקטוני. הוא מתאר בעצם מסגדים ומדרסות ומרדים, ומשמר את הזיכרון הזה ומעביר אותו לירושלים כדי לפאר את ירושלים ואת מסגד אל-אקצא שלה הוא ניתן במתנה. אנחנו עוברים לפאר הארכיטקטורה הממלוכית בירושלים. לרחוב השלשלת. שני אלמנטים מאוד חשובים בארכיטקטורה הממלוכית. משחק הצבעים, הבהיר והכהה, כאן אנחנו רואים שחור ולבן, כמו פאזל, המשחק הזה, וכמו דנקה, וגם למעלה יש משחק בין אדום וצהוב ולבן, ומצד שני הנטיפים. הנטיפים שנקראים מוקרנס, והם מופיעים בשער הכותנה שנמצא לפני שוק הכותנה בעיר העתיקה, נמצא על כל מיני מבנים, בכיפה, בראש המבנה, מעל הפתח, בכל מיני אלמנטים, כיפה גדולה וכיפות קטנות בצדדים, פאר היצירה הממלוכית, ואפילו כאן למעלה אנחנו רואים את קצות הנטיפה מעל הדגם של התחת. יש כמה מדרסות. כמובן, כמובן, זה מדרסות וכנסייה וספרייה, חלבים וכל מיני מבנים חשובים ברחוב השלשלת שהם מובילים לחלבים. מה זה למטה? מה זה למטה? זה מפתח מעל פתח של בית. זה הכיפה למעלה. אז זה השער, נכון? כן. עוד משהו מהתקופה המבלוקית. מצבה של ילד שנפטר ביולי 1438 מבית הקברון של מרינה. כיוון שזה ילד, פשוט המצבה מאותרת. המצבות האחרות הן לא מאותרות, הן רק נכתובות. וכאן יש כמובן גם כאן. ואיפה האבן? מאיפה האבן? איפה היא עכשיו? המצבה. איפה המצבות? אני לא יודעת מה עשו עם הדברים שפינו כדי לבנות את מוזיאון הסבלנות. אני לא יודעת איפה סבלנות אחת. זה מוזר? סובלנות. ונעבור לדברים שמחים. שם מוכר, לא נמדים את זה. הוא הופך מהמאה ה-15, נמצא בירושלים בחפירת בית צהל בעיר העתיקה, עם בית שיר אוהבים על צוואר הכלי, על צוואר הפח. קודם כל, הסגנון של הכלי הוא סגנון סיני של צוואר אל קרמיקה של פרס. הוא עתק על ידי הפרסים. ומופיעים עליו בעצם בתי שיר של עומר קיים שנקראים מרובעים, שמופיעים בארבע חלקים, כאן סביב צוואר הכלי. כד זה כמוני היה מאהב גונח, היה כבול בטלטלי פיליפיה. הידית הזו שאותה אתה רואה על צווארו של הכד, יד הייתה על צוואר אהובתו. לעולם לא נדע מי היה האוהב שהביא את הפח הזה לירושלים לאהובתו, ומי הייתה האהובה. או שהאהובים ביחד הביאו את הכלי בין מטלטליהם בבואם לירושלים לגאולה. יש לנו רק נקודה בזמן שאנחנו פוגשים את הפח הזה, זה ממצא ייחודי, אין כמוהו. אין כמוהו גם כרגע, אין הקבלות בפרס למשהו דומה. יש בתי שיר על סוגים שונים שנמצאים, אבל לא דבר כזה.
לא עם הסוג המסוים של זה, לא עם הטכניקה המסוימת של המשחק בין הטורקיז לשחור והשחור לטורקיז, זה כרגע כלי ייחודי שנמצא בירושלים. בממילה נמצאו בחפירות תכשיטים מטרנרו. מסתבר שהתכשיטים האלה נעשו בהודו, בחבל גוג'יראט, והתגלו בממילה שש טבעות כאלה וגם פיליון. וזה אבן שנקראת קרנאון, והטבעת נקראת כלילת אבן, מפני שהיא כולה עשויה מאותה חתיכה של האבן שמתוכם גילפו, פיסלו את הטבעת. ויש סוגים שונים של טבעות כמו שאתם רואים, והסגנון שהשתנה, ועד היום בעצם עושים טבעות כאלה בגוג'יראט באותו מקום, הסגנון שהשתנה זה מה שנותן את ההבדל בתיארוך. לפני שהם שינו סגנון בערך כל 100 שנה, אז יש לנו מהמאה ה-16, 17, 18, 19 ו-20. מ-20, אין בממילה, אבל יש עוד טבעת אחת כזאת נוספת שאני יודעת עליה בארץ, היא נמצאה בצפון, בגליל, בעומרית. חוץ מזה אין טבעות. בממילה יש ריכוז מאוד גדול של טבעות. שוב, איך הגיע היבוא הזה, זה לא ברור. יודעים שגם היו סוחרים יהודים שהביאו חרוזים, ויש גם חרוזים כאלה בממילה, וגם כנראה את הטבעות והיו בעיר בירושלים גם בני דתות ועדות אחרות שחיו ופעלו וקיימו את דתם. וזה למשל נמצא מאוד מעניין, שנמצא בתוך אפר על אחד הקברים בהר הזיתים. אבל זה בעצם אופן מזכירת מכנסיית הקבר, הונפק על ידי הפרנציסקנים במאה ה-19 בימי האוטומאן. ורואים כאן את כנסיית הקבר, את האדיקולה, וכתוב בצרפתית. ויש לנו חותם, כמו החותמות האוטומאנים, שאנחנו מכירים אותם גם מאיסטנבול, וגם ממחוזות אחרים שהיו אוטומאנים, ומהגליל, ומכל מיני אזורים בארץ, גם מירושלים, וזה חותמו של סולימאן, אני אומרת לכם מה כתוב בערבית, סולימאן אבן מרדכי, מוכתר טייפת ברושים בלקוץ השריף, 1292 מבחינת תאריך ההיג'רי, סולימאן בן מרדכי מוכתר עדת הברושים, כי אי אפשר להגיד פי בערבית, אז זה בית. הברושים האשכנזים בירושלים הקדושה. תאריך ההיג'רי יוצא 1879, זה חותמו של יואל משה סלומון, שנה לפני שהוא עבר לפתח תקווה. שנה אחרי. שנה אחרי. אחרי. שנה אחרי. 1878 זה פתח תקווה. אז למה יש לך חותם מירושלים? כי הוא חזר לירושלים. הוא יצא מירושלים. שיר שם מירושלים. הוא היה מוכתר של שני מקומות. הוא גם חזר לירושלים. החותמות האלה, יש חותמות של דרוזים, של נוצרים, בדרך כלל רק של גברים, אבל יש גם לפעמים של נשים. מעט, אבל יש. סליחה, יש שם חותמת אחת. בפעם השנייה זה חותמו של יואל משה סלומון, כי אין כאן שתי חותמות. זה חותם אחד. בכתיב, זה רק חותמו של יואל משה סלומון, לא? חותמות. חותמות. יש חותמת אחת ותמונה אחת. שני שמות ותמונה אחת. למה זה? למה? בערבית אחד בשביל אני תרגמתי לעברית. זה כמו שסלומון נקרא בערבית סולימאן בן מרדכי. זה חותם אחד, לא חותמות ברבי שלי. כן, אבל תקדיב, כתוב לנו חותמת אחת של סולימאן בן מרדכי. לא, לא כבר מרדכי. אותו בן אדם, אותו בן אדם. תודה רבה. כיפת הסלע, במקור זה לא היה מסגד, זה היה מבנה של הנצחה, מבנה מיוחד.
שהוזמנה על ידי עבד אל-מלק כדי להתחרות בכנסיית הקבר. עושה אותו גבוה יותר, ועומד כנסיית הקבר, הוא אז וגם היום יותר גבוה, והוא שם אותו שם, מסיבות שונות גם ברור שזה לא במקרה שזה שם, אבל הפסוקים שכתובים בתוך כיפת הסלע עד היום כך, פסוקים נגד הנצרות, נגד השילוש, נגד היותו של ישו אל ובן אל וכל הדברים האלה, כל הפסוקים האלה צריכים מהקוראן, וזה פסוקים נגד הנצרות. זה לא היה במקור מסגד. מה שהיום זה סיפור אחר, היום זה היום. אני לא רוצה לדבר על היום. בואו נדבר על מחרתיים, לא על היום. אנחנו בתקופה כזאת קשה. זהו. תודה רבה.